אז שוב שלום לכם וברוכים השבים להסכת שלנו, נפגשים בעשרת וצוללים לתוך פרשה שעוסקת הרבה מאוד בנושא של מנהיגות. טקס של החלפת הכהונה בעם ישראל מבכורות ללוויים, משה רבנו מחפש אנשים שיעזרו לו בהנהגה, ועל כל זה נעסוק. עם הרב שלום שוורז, שלום הרב. שלום יקיר. הקשר בין מנהיגות לבין עשרת הדיברות נמצא, אולי זה מפתיע, בדיבר לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא. הפסיק תרבתי אומר בשם רבי זעירה, שלא תקבל עליך שררה ואין אתה ראוי לשררה. ומסביר הנציב מוולוז'ין שהכוונה ששררה זה סוג של אלוקות. ואם אתה מקבל ואתה לא ראוי, אז אתה לא באמת מנהיג, וזה סוג של נשיאת שם ה' לשווא. מי שלוקח הנהגה שאינה ראויה לו, או משתמש בה בצורה לא נכונה, אז השם לא מנקה את אשר יישא את שמו לשווא. אז הרב שלום, מה בפרשה מעיר לנו את הנקודה הזאת של המנהיגות? אני חושב שהמילה הראשונה של הפרשה שלנו, בעלותך זה הסימן והמפתח לכל העניין הזה. זה בעלותך את הנרות, רש"י אפילו מביא את זה, צריכים להדליק את הנר של המנורה באופן מאוד מעניין. השלהבת עולה מאליה. זה כל כך חזק, כל כך יפה. מישהו שרוצה לחנך את ילדים יודע, אתה לא מדליק אותם, אתה מתקרב אליהם עם הנר שלך. עד שהשלהבת של בן אדם, של הילד שלך, הילדה שלך, עולה מאליה. וואו, איזה, איזה מס זה לחינוך, להורות. כל מפגש עם בן אדם, אנחנו רוצים להביא את האור שלנו, בוא, אני אדליק אותך. לא, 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 רק תשים את זה מספיק קרוב, שהשלהבת שלי תעלה בעצמה. מה זה רב טוב, מה זה מרצה טוב. מי שאחרי השיחה שלו, אחרי ההרצאה שלו, אומרים, וואו, איזה מרצה טוב, אה, וואו, איזה השראה. מה זה מרצה מצוין? זה מרצה שאחרי השיחה אתה לא מרגיש איך כמה הוא טוב, אתה מרגיש כמה אתה טוב. לא אתה מרגיש כמה הוא מלא השראה, אלא אתה מרגיש כמה אני מלא השראה. זה מנהיגות. מנהיגות זה להעלות את הבן אדם, את הנרות. שהנר שלו ידליק בעצמו. אז בעצם מה שאתה אומר לי, שהקדוש ברוך הוא גם מנהיג אותנו באותה צורה. הוא נתן לנו את עשרת הדיברות, אבל אחר כך הוא רוצה שהשלהבת תעלה מאליה. שאנחנו נרגיש דלוקים. שאנחנו רוצים להיות שליחים שלו ולתקן את המציאות. ולא רוצה שהוא יעשה את כל העבודה. אני חושב שזה משהו שהוא חשוב להדגיש, כי אנשים מבחוץ לדת, נקרא לזה ככה, מסתכלים על כל דת. כאילו האנשים הדתיים רוצים שאלוהים יעשה בשבילם הכל. אבל ביהדות, בתורה, זה בכלל, בכלל לא ככה. עם כל זה שיש ביטחון בקדוש ברוך הוא, יש חובה להשתדל, חובה לעבוד. לעבוד אפילו ברמה שאתה אפילו לא מרגיש שהקדוש ברוך הוא נמצא שם ועוזר לך. אתה עושה הכל לבד, ובכל זאת, הוא שם והוא עוזר לך. כן, בדיוק. אני, אני באמת שומע מדבריך כמה דרגות של הקשר שלנו. עם השליחות הזאת. קודם כל אנחנו מקבלים, כמו כלי, עמדנו בהר סיני, קיבלנו את התורה. אנחנו יודעים שיש אפילו משהו מעל זה. אנחנו, כשנקרא בדיבר השלישי, שם אשר נקרא עלינו. זה לא רק שליחות, זה גם שותפות. שותפות זה מעל שליחות, ועדיין כל אחד מהדרגות האלה נכללות בתוך כל, כל דרגה מעל. אנחנו עדיין כלי, אנחנו עדיין שליחים, אבל יש דרגה של שותפות. כמו שהשם אמר לאברהם אבינו, הוא רוצה להרוס את סדום, אבל אמר, בוא, יש לי שליח בעולם, יש לי שותף בעולם. אני לא יכול לעשות משהו בלי להתייעץ עם השותף שלי. אברהם, מה אתה חושב? כדאי להרוס אותם? אולי יש עשר צדיקים. עשרה צדיקים בתוך העיר. זו הדוגמה הראשונה שאנחנו רואים שהשותפות של השם עם השותפים שלו, הוא מזמין אותם לא רק לקבל ממנו, אלא גם לתרום, לקחת אחריות. והאחריות הזאת מופיעה בהרבה מקומות בפרשתנו. גם זה שהלוויים נבחרו להיות המנהיגים, המנהיגים רוחניים, כי הם לקחו אחריות בחטא העגל, לעזור למשה רבנו. ועל ידי זה הם זכו להיות המנהיגים הרוחניים. ואנחנו מוצאים משהו מאוד מאוד מעניין, מלא השראה, בקטע מאוד קצר בפרשתנו שנקרא פסח שני. פסח שני מתחיל עם סיפור שהיו אנשים בפסח הראשון שהיו צריכים להביא קורבן פסח, אבל מכמה טעמים הם לא, לא יכלו. אנחנו היינו טמאים. הם אומרים, מה איתנו? אנחנו גם רוצים. תחשבו לעצמנו, אם השם נותן הדרכה איך לעשות קורבן פסח, הוא לא יודע שיש גם מצב שבן אדם לא יכול להביא את הקורבן פסח בזמן הנכון, אז היה צריך לתת גם, אם לא תאכלו, אז תעשה זה וזה. אבל אין דבר כזה. אנשים יושבים שם ואומרים לעצמם, מה השם רוצה ממנו, אולי כלום, הוא לא, הוא לא אומר לנו כלום. הם באים למשה ואומרים, אנחנו גם רוצים להביא פסח. היש אפשרות, משה? ומשה לא עונה להם, תחכו פה, אני צריך לבדוק את ההלכה, מדבר עם השם, והתשובה היא, כן, הזדמנות שנייה. וואו, הזדמנות שנייה, איזה מסר. עוד חודש אחרי קורבן פסח, 14 לאייר, תוכלו להביא מה שנקרא פסח שני. ומי זכה להביא את ההלכה הזאת, את המצווה הזאת של פסח שני לעולם? אלה שלקחו את האחריות לשאול, לבקש, אנחנו גם רוצים. זה אחריות, זה מנהיגות, כי הם רוצים להביא את הכל מפסח על ידי הרצון הזה, זכו להביא את המצווה הזאת והמושג הזה של הזדמנויות שניות לכל התורה כולה. וזה מצלצל באמת כל העניין של הלוחות השניים, שאנחנו עברנו את, את שבועות עכשיו, קיבלנו את התורה, קיבלנו את עשרת הדיברות, וואו, נלך כל הנצח עכשיו עם עשרת הדיברות. אחרי 40 יום, עגל עזב, שברו את הלוחות. וואו, אני מתאר לעצמי, מה הייתי חושב הייתי שם? זה סוף הסיפור. אנחנו יודעים, אבל אין דבר שלם כמו לב נשבר, והוא שבר את זה כדי שנחזור בתשובה, וחזרנו בתשובה, וקיבלנו את הלוחות השניים. ממש הזדמנות שנייה למהדרין. אבל איך אפשר לחשוב בדבר כזה? אחרי שקיבלתם את מאמא מהר סיני ולא הצלחתם לקיים את הברית הזה? למה שיהיה הזדמנות שנייה? אבל זה בדיוק המסר של התורה. תמיד יש הזדמנות שנייה. תשובה, לפי המדרש, קדמה לבריאה עצמה. התנאי לבריאה שיש אפשרות לשנות אחרי שנופלים. והזדמנות שנייה זה בדיוק המסר העיקרי של כל התורה כולה. כי אנחנו כולנו נופלים, אבל יש אפשרות לתקן. וזה גם אחריות על עצמנו, וגם מי שיכול להודות על הטעות שלו, וגם לבנות אפשרות של תהליך התיקון, שנקרא לזה ההזדמנות שנייה, זה הכוח של מנהיגות. מנהיג צריך לראות מה צריכים לעשות לתקן, כי הוא נופל. להודות על הטעויות זה התחלה של מנהיגים. זה לא כל כך נפוץ היום להודות על הטעויות, אבל זה סימן של מנהיגות אמיתית. מנהיגות שאפשר לסמוך עליו. מי שלא יכול להודות על הטעויות שהוא עשה, אפשר לסמוך עליו, כי כולנו יודעים שעושים טעויות, אבל זה מנהיגות אמיתית. מה שמפליא בתהליך הזה של הלוחות הראשונים ואז הלוחות שניים, זה לא רק שמקבלים הזדמנות שנייה, אלא מקבלים איזשהו פתאום תפקיד יותר מרכזי בחלק שלנו, בהיווצרות של התורה. אם היינו עוד פעם, קצת יותר פסיביים, הקדוש ברוך הוא לקח את האבן, יצר על מה שהוא יצר, והביא לנו, והטביע את זה על הלב שלנו. פתאום משה רבנו יוצר מעצמו לוחות, והקדוש ברוך הוא רק כותב את הכתב. אומרים שכל תורה שבעל פה, היכולת שלנו ליצור תורה בידיים שלנו, זה דרך לוחות שניים. זה חזק מאוד, באמת, זה, זה, זה העניין. פסל לך כתוב. אתה צריך לפסוד אותם בעצמך, משה. איזה מסר חזק. כלומר, הקדוש ברוך הוא הרי תכנן את הכל מראש, אז צריך להיות רגע ראשוני של חיבור, משהו שאולי אי אפשר להכיל אותו, ואחר כך יהיה שבר, כי אי אפשר להכיל את זה. אבל זה הכל הכנה בשביל הבניין האמיתי, שהבניין האמיתי יהיה בניין שאנחנו בונים אותו בכוחות עצמנו, שהוא ייקח יותר זמן, אבל מצד שני הוא יהיה הרבה יותר יסודי. אנחנו מנסים לעשות מהפכה בעולם. ולראות בתוך כל החומר, בתוך כל הבורות שיש, למצוא את האור. רק אנחנו יכולים לעשות את זה, לא הקדוש ברוך הוא כביכול. זה התפקיד שלנו, שאנחנו נביא את האור לעולם, את הגאולה לעולם, לא שהקדוש ברוך הוא יבוא ויעשה הכל בשבילנו. זה מה שקרה אולי בלוחות שניים. זה חזק מאוד, זה מזכיר לי גם בהמשך הפרשה, יש כמה משפטים שמאוד לא ברור בהתחלת הקריאה. משה בנו מצב מאוד קשה. והוא אומר משהו לקדוש ברוך הוא, שכל כך מוזר. הוא אומר, אם ככה, את עושה לי? הרגני נא, הרוג, כי מצאתי חן בעיניך. והרי ברעתי. איזה משפט זה. משה בנו אומר, די, אני לא יכול לסבול את זה. מתנוננים, מתנוננים, באים עליי עם כל מיני דברים, אני לא יכול לתת להם מה שהם רוצים. השם, תעשה לי טובה, תהרוג אותי. <laughs> מה זה? השם, מה הוא אומר? הוא אומר, אספה לי 70 איש מזקני ישראל שידעתי כי הם זקני העם ושוצריו, ולקחתי אותם ללא מועד. הוא אומר, יש לך גם שותפים. כמו שיש לי שותפים, יש לך שותפים. תיתן להם גם את המסע. זה לא תישא את שם אלוקיך לשווא, זה מזכיר את העניין של המסע פה. שיישאו את שם אלוקיך איתך, לא לשווא, למשמעות, למנהיגות. ובאמת, משה רבנו שמח שיש עוד נביאים, שיש עוד מנהיגים. מה זה אומר על משה רבנו? יש מנהיגים כאלה היום. כל אחד רוצה את המשרה שלו, את המנהיגות שלו, רוצה את האור שלו. הוא מסתכל לאחרים שעושים את זה, וואו, תמשיך בדרך! אני כל כך שמח שאתה לוקח את האחריות להיות המנהיגים. זה כוח של מנהיג. הוא שמח שמחלק את הכבוד, מחלק את התפקידים של מנהיגות. לכולם, נותן להם את המקום שלהם. איזה מסר יש לנו להיום, משבר של מנהיגות. מחפשים את האנשים שיש להם את הכוח הזה, לאפשר ולהעצים אחרים למנהיגות, וזה מנהיגות אמיתי נדמה לי שבמילים של משה, שהוא אומר, הוגני נא הרוג, יש כאן עוד צד של, של הנהגה. משה רבנו בעצם אומר לקדוש ברוך הוא, אם אין לי את הכלים כדי לסייע ולעזור לעם שלי, אז זה אוכל אותי. מה אני עושה פה? אני מעדיף. למות עכשיו מלמות מעוד כמה ימים, ועל יראה ברעתי. האכפתיות של משה רבנו, לכאורה, מבקשה כל כך, תקרא לזה תאוותנית, וסך הכל רוצים בשר. אבל משה רבנו אומר, אני פה בשביל עם ישראל, גם על הצרכים הכי תאוותניים שלהם. ואם הם לא מקבלים מה שהם רוצים, זה גורם לי לכאב לב. האכפתיות מהעם שלך מגיעה לרמה שזה גורם לו לחולי, למשה רבנו. משפטים מעטים לפני זה, הוא מבטא את הכאב שלו באופן מאוד מוזר. האנוכי הריתי את כל העם הזה, אם אנוכי ילדתי הוא? כי תאמר עלי שאת בחיקך כאשר יישא את היונק? הוא מרגיש שהוא כאימא, אבל הוא אומר, אני לא, לא עשיתי את זה, אני לא האימא פה, אני רק שליח פה, אתה האב פה, תיקח אותם. אבל הוא לא אומר, כן, אני אקח אותם. הוא נותן למשה רבנו דרך לא להיות האימא היחיד. יש פה זמן של לגמל את הילד. עד עכשיו, משה רבנו, אתה באמת היית איזה כאילו כאומן את הילד. אבל פה יש גם שלב של, תיקח עוד 70 איש. הם מנהיגים, יש להם כוחות, תראה את זה. יכולים להיות נביאים, מה שמות של הנביאים? אלדד ומידד. זה קצת מוזר, דת זה הלינוק. אז הוא אומר להם, אוקיי, עכשיו אתם בשלב של לגמל את הילד, משה. אתם צריכים לתת להם את האפשרות לקחת על עצמם את הכוח להנהיג את עצמם. זה מנהיגות, אבל זה תהליך. עד שהם יודעים שהם יכולים לדלק בעצמו, זה לוקח גם חינוך, גם העצמה, וזה השלב של המשך הפרשה. כי בסוף הפרשה... מדברים על המידה העיקרית של מנהיגות, שזה בעיקר המידה של משה רבנו. הרב נוח ויינברג זצל היה מדבר על זה. אם מישהו יאמר לך, הוא עורך, כן, מה עורך? העורך ההוא הוא הענב מכל האדם שהיה פעם. אז מה היית מצפה שיקרה? הוא נכנס לתוך הדלת, ולא תראה אותו, הוא היה ליד הקיר. הוא ענב, הוא הישן כזה, הוא פה עכשיו? בואו נראה, מאיפה הוא? אבל התורה אומרת לנו, מי האיש הענב מכל אדם? משה רבנו. אם משה רבנו היה נכנס לחדר הזה עכשיו, הייתם רואים אותו? משה רבנו, קראנו פניו, בטח היו רואים אותו, מרגישים את הכוחות שלו. אז אי, זו סתירה? אנחנו מסתכלים על ענבה כדבר שלא רואים את הבן אדם הזה, הוא כל כך ענב, לא, לא, לא אומר כלום, לא עושה כלום, אבל זה לא ההגדרה של ענבה לפי התורה. כנראה, כי ענווה זה דבר מאוד עמוק. זה דבר של עמידה העיקרית, הרמב״ם אומר שזה היסוד של כל המידות. ענווה זה בן אדם שלא מסתכל על איך הוא נראה לאחרים, לא מחפש כבוד, לא מחפש איך זה ייראה, הוא עושה את האמת בשביל שהוא עומד. זה כל מה שמעניין אותו, זה לעשות רצון השם. וזה משה רבינו, משה רבינו לקח על עצמו לעשות רצון השם, ועל ידי זה הוא נקרא... הענב מכל אדם. והכוח לעשות את זה, זה צריך המון כוח, אבל צריך מודעות. שאני לא פה כדי לבנות את עצמי לבד. אני לא פה לבנות את האגו שלי. אני לא פה לקבל כבוד ולהיות אני, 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 אני. האנוכיות הזאת, זה לא התפקיד שלי בחיים. זה להיות שליח. והשליח יכול לבטל את רצונו כדי לעשות את הרצון של המשלח. זה הכבוד של שליח, אני עושה את רצונו. והכוח הזה, זה מגלה את הכוח הפנימי שלי. כי אני לא תקוע באגו שלי. אדר אני משחרר את הכוח הרשמה שלי באמת להפעיל לטובה, לעשות טוב בעולם, לבנות עולם טוב יותר, כי אני לא מסתכל על התמונה של האגו שלי, אני מסתכל ממש על האחר. מסתכל על הכוח שאני יכול להביא לשני, לאפשר לו להיות מישהו. וזה מה שרבנו, כנראה שזה הפרשה שמדריך אותנו איך לבנות את הכוח הזה בעצמנו. אני מקשר את זה בעצמי לדיבר השישי, שכתוב, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, אנחנו עושים את שם השם. מה זה לשאת את שם השם? זה מבטל את האיגו שלי, אני פה כדי להביא קידוש השם לעולם. בטח שאני צריך לבטא את כל הכוחות הפנימיות שלי והחיצוניות שלי, זה אני שקיבלתי. אבל אני הזה משרת משהו למעלה ממני, לא משרת את האגו שלי. וזה נותן לנו את הכוח להיות מנהיגים לשם שמיים, מה שנקרא. זה עד כדי כך חשוב שהעונש על מי שהאגו שלו מוביל אותו הוא לא ינקה השם את אשר יישא את שמו לשווא. תישא את שמי, אבל אם, זה, אם אתה מערבב את השם שלי עם השם שלך, אז השם לא ינקה. מנהיגים לפחות צריכים להיות עם המידת נקיות הזאתי, שברור להם, כמו דוד המלך, מה היחס ביני לבין הקדוש ברוך הוא, למרות שאני גם מלך, ואולי הכיסא שלי, לפי חלק מהדעות בחז"ל, ממש יושב ליד הכיסא של הקדוש ברוך הוא. כיסא ליד כיסא, אבל אנחנו יודעים מי זה דוד המלך בתהילים. כל דבר שקורה לו, כל הזמן זה איפה יד השם, שמסובבת אותי, ומנהיגה אותי, ומוליכה אותי. אני חושב שכל אחד ואחד במקומו, הרגע שאנחנו נפגשים עם בן אדם שיש להנאווה הזאת, אנחנו מרגישים איזושהי קרבה אליו איזושהי כבוד כלפיו, שזה באמת נדיר. אבל אני רוצה לספר סיפור אישי שקרה לי. הרב אלכסנדר לינצ'נר היה מייסד ונשיא של קריית הנוער בירושלים, בבית וגן. מישהו שמכיר את המקום הזה יודע כמה זה עזר להמון לה המון אנשים, ילדים שלא היה להם. והוא נתן להם, נתן להם גם כוחות בכל התכונים של החיים, גם בערכים, גם במקצוע, המון דברים הוא נתן להם. פגשתי אותו פעם בטורונטו, והוא היה כמה דקות איתי, הוא שאל, את מי אני וזה? ומייד אומר לי, כשתחזור לירושלים, תלפני אליי, אני רוצה לעזור לך, אם אני יכול. הוא היה כבר בן שמונים וחמש, אז חזרתי לירושלים ואני זוכר שמצאתי את עצמי במצב של ייאוש. הייתי צריך עזרה בגיוס כספים לפרויקט שאז הנהגתי, והרמתי טלפון. Hey, הרב לינצ'נר, כן, מי זה? שלום שוורצ, אתה זוכר אותי? בטח שאני זוכר אותך. <laughs> איך אני יכול לעזור לך? הוא בן שמונים וחמש, מנהיג של ארגון גדול. שואל אותי איך הוא יכול לעזור לי. רב, רב לינצ'טר, אתה זוכר שאמרת, אולי תוכל לתת לי כמה שמות של אנשים שאולי ירצו לעזור לעבודה שאני עושה, לעזור לעולי רוסיה? אני <אמא> אומר, בטח, אני רוצה לעזור לך. אני רוצה לבוא אליך, איפה המשרד שלך? אני אבוא לקריית נוער. הוא אומר, איפה אתה? אני ברובע, במשרד שלי. אני אהיה שם בחצי שעה. תוך חצי שעה הוא עומד לפניי עם הנהג שלו, והוא יושב איתי שעתיים ונותן לי פרטים על אנשים שהוא חושב שיכול לעזור לי, את הפרטים שלהם, איך לדבר איתם. הוא ממש נותן לי את כל מה שהוא יכול. מי עושה דבר כזה? הוא היה בעיניי אדם עם הכוח של המנהיגות שנקרא ענווה. כי הוא ראה את הצורך של השני והוא רוצה ממש... לעזור לו איך שהוא יכול. לא האמנתי שהוא יבוא אליי, זה היה קצת בושה בשבילי, שהוא לא נתן לי, אבל זה היה טבעי בשבילו. הוא בא לאנשים לעזור להם. כל החיים נזכרתי את זה, כי ראיתי בן אדם שיש לו את הכוח של מנהיגות, שמיוסד על ענווה אמיתית. אז עם הסיפור הזה נסיים את ההסכת שלנו להיום. תודה רבה, הרב שלום שוורץ. שבת שלום לכולם.